זכינו לעלות להר הבית היום, גם להתפלל, תפילה שבלב, תפילה זכה, להתקדם תוך כדי הליכה. ומהם, בקבוצה שלנו, כמה יהודים שעלו בפעם הראשונה וראינו את ההתרגשות על פניהם, ממש התרגשות של ממש. בואו נתקדם, תוך כדי נתקדם. ואמרנו דבר מאוד מעניין, שבפרשה שלנו, פרשת ראה, אומרת התורה, לשכנו תדרשו ובאת שמה. אבל התורה לא מציינת את המקום, מה זה השמה הזה, איפה זה השמה? והנה אנחנו רואים דבר מדהים, גם כשאברהם אבינו מקבל את הציווי של לך לך אל ארץ המוריה, אל הארץ אשר אראך. אל הארץ אשר... דקה, חצי דקה. וגם הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו אל הארץ אשר אראך, למה הוא לא מגלה לו? אותו דבר, דוד המלך מחפש, צריך לדרוש ולחפש ולחפש. זאת אומרת שהעניין של דרישת המקדש, לשכנו תדרשו, העניין של דרישת המקדש זה חלק מהעניין של בניית המקדש. אין מצב שאפשר להגיע לבניין המקדש בלי שדורשים את המקדש. כיום דרישת המקדש נעשית רק בדרך אחת, עלייה בטהרה.